עמוק, שזה לא משהו שאפשר... תשמע, אני חייב איתך עוד משפט אחד. מה דעתך על אלחיאני ומועצת יש"ע שפתאום קוראים עכשיו להפלת הממשלה? אני קצת אמביוולנטי, אני אומר לך את האמת. קודם כל, אני ודאי שמח על כל גוף וגורם ואדם שמתפקח, גם אם זה בא מאוחר ולוקח את הזמן, אני מבין שהממשלה הזאת היא רעה, וצריך לעשות הכל כדי להפיל אותה, ובסופו של דבר, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ואני אומר לך, שרון, מידיעה, שמדברים איתי, כל יום שעובר, עוד ועוד אנשים מתפקחים, גם אנשים שצטעו ימינה, גם אנשים שעוד תמכו בממשלה, או לפחות הייתה להם איזה משאלת לב, שאולי בכל זאת יצא מה זה משהו טוב, עוד ועוד אנשים מתפקחים. ואתה מצליח לנטרל אבל את הכעס על חלקם אולי. עכשיו אני אגיד את הדבר השני. עכשיו אני רוצה רק לומר את הדבר השני. כי אלחיאני על הקו והוא שומע אותך ועוד רגע יצטרף אלינו. אז כך בחשבון. לא, אני לא רוצה להעביר ביקורת. אני כן רוצה ללמוד כדי להפיק לקחים בעתיד. הרי התיישבות, אנחנו בהתיישבות, שליחי ציבור של... זה פוליטיקאי נהיית, תשמע, זה לא יאומן. לא, אני באמת רוצה שנלמד להבא. תראה, אני אומר גם לך, שרון, ולהרבה מאוד חברים שלי, אנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים לחזור לשלטון, אין לנו פריבילגיה לסמן במרכאות כפולות ומכופלות בוגדים, ולהוקיע כל מי שלא מתנהג בדיוק כמונו. בסוף אנשי ימין, אנשי התיישבות, הם בוודאי... אז חלילה, בוגדים אני לא אוהב להשתמש בשורש הזה. אבל יש עכשיו איזה מין אופנה כזאת באזורים מסוימים בימין, בוא נוקיע עכשיו כל מי שלא חשב בדיוק כמונו, וכל מי שלא תקף את הממשלה באותה חריפות כמונו, אני אומר לו, בעיניי כל מי שהוא איש ימין, איש ארץ ישראל, איש של ביטחון, של מדינה יהודית, של זהות יהודית ופשוטה. אבל הם יראו את החיים של נתניהו, אני מזכיר לך. כי אני נותן לך, אבל אתה מתעלם מהדבר הזה, צריך להגיד אותו. לא, אני לא מתעלם, אני מיד בא לומר את הצד השני, בסדר? אני רק מבקש שכל אחד שמתפקח ושמבין ושעכשיו מצטרף למאבק הכל כך חשוב להפלת הממשלה הזאת, ברוך הבא, ביחד נשלב ידיים ונשלב כוחות ונפיל את הממשלה הזאת כמה שיותר מהר. אני באתי רק רגע לומר גם בצד השני שיש לי בהחלט כאב לב, לא על זה שזה בא מאוחר, אלא על זה שזה בא רק על רקע כביכול הקפאת הבנייה. בסופו של דבר, ממשלה שמכרה את מדינת ישראל לתומכי טרור אנטי-ציוניים, ממשלה שנבנתה על שקרים והונאה ורמייה, ממשלה שבה הייתה הפניית עורף כל כך קשה לשותפים טבעיים, לאנשים שאיתם אנחנו הולכים במשך שנים, ויותר מחצי העם, רוב העם שנמצא במחנה הלאומי. ממשלה שחברה לשמאל הכי קיצוני והכי מטורלל, ופוגעת בזהות היהודית של המדינה, ומפקירה את הנגב ואת הגליל וכולי. זאת ממשלה רעה, והיה ברור שהיא תהיה רעה גם להתיישבות. יש איזה, כן, יש לי איזה חוסר נוחות מהתחושה שהנה כל עוד, כן, כל הדברים הנוראים האלה קרו, זה לא היה נורא, ברגע שזה הגיע לחצר שלנו ויש הקפאת בנייה, פה אנחנו מתעוררים. ואני רק רוצה לומר לחבריי, זאת לא החצר שלנו. אנחנו בהתיישבות שליחים של עם ישראל. וכשעם ישראל זועק מרה וסובל מהממשלה הזו כבר חודשים רבים, אנחנו היינו צריכים להיות הראשונים. אני אומר אנחנו, כי בסוף חי המתיישבים, אנחנו היינו צריכים, אתה יודע מה, אני גם משוכנע שרוב המתיישבים חושבים כמוני, אני גם רואה את זה בסקרים, וגם הנהגת ההתיישבות, אתה צריכה להתעורר הרבה יותר מהר, הרבה יותר מוקדם, וטוב שיתערו עכשיו, עכשיו מה שחשוב, שרון, שכולנו נשלם ידיים. אתה רוצה להגיד בוקר טוב לאלחיאני? בהחלט, בוקר טוב לדוד, איש בקעת הירדן, ואני מאוד מקווה, דוד, שעכשיו כולנו נשלב ידיים, ננסה הכל כדי להפיל את הממשלה, לא כדי להביא איזה הישג טקטי כזה או אחר של עוד כינוס מטה, של עוד בנייה, זה חשוב, זה לא הדבר החשוב ביותר. אתה להחזיר את מדינת ישראל לדרך המלך, עם ממשלה יהודית, לאומית, תן לו להגיד לך בוקר טוב רגע. שתתקן את כל מה שצריך לתקן. אמרתי בוקר טוב בצלאל, בוקר טוב שרון. בוקר טוב חברים. אני מחזיר לכם את הבמה, יום טוב. להתראות חבר הכנסת סמוטריץ', תודה. מה אני אעשה איתך? תגיד, אלחי, אני איך ללכת איתך? תגיד, ללכת ככה, להגיד לך, אמרתי לך וכאלה, או להגיד, יאללה, אתה יודע מה, בוא ברוח ה... מה? איך? אבל שמעת את בצלאל סמוטריץ' בסיפה של הדברים שלו? שמעתי את בצלאל סמוטריץ', ואני חושב שבצלאל צריך להתמקד בדברים שאמר, שצריך לבנות, לא להתעסק בדברים אחרים, אלא באמת שצריך ללכת לכיוון של להקים ממשלה ימנית מלאה מלאה. אבל אתה אומר, תהיתי, אני אומר בכנות, כבר 4 פעמים, אולי 5 פעמים אמרתי, ואני אומר את זה עוד פעם, ועוד כאילו אני נהנה להתנצל על זה, כן? אבל אני מחדד את זה, כי תהיתי. אמרתי שהיה רגע שבו הייתה תחושה שמנסור אבאס, אתה יודע, ככה עושה איזה שינוי של 180 מעלות, וכמעט הקמת ממשלה בתמיכה או לא בהתנגדות, לא משנה. ברור שהקונסטלציה הנוכחית היא איומה, אבל אני אומר, טעיתי אז שאפילו לשבועיים האמנתי שיכול להיות דבר כזה אולי עם הליכוד, כן? ואם נתניהו היה עושה את זה, זה היה נורא. אני אומר לך את זה היום בדיעבד, וטוב שהוא לא עשה את זה.
לא יודע מה היו, איך קוראים לזה, אבל אתה מסוגל להגיד היום טעיתי שהאמנתי לחבורה הזאת, לבנט ולשקד, ואפילו לגדעון סער, אגב, אני לא יודע אם הוא חזר מארגנטינה, שהקימו ממשלה בסוף עם אנשים שבאידיאולוגיה שלהם בעומק, עזוב עכשיו ארץ ישראל השלמה והתיישבות, תראה מה קורה פה. אני חושב שאנחנו מפספסים את העניין, שרון. העניין הוא ההתיישבות. המחויבות שלי, וכמו שאמרתי לך בעבר, ואתה יכול להסתכל בכל הרעיונות שלנו, אמרתי שהממשלה הזאת תימדד במעשים שלה ולא במילים שלה. לא, אמרת שאתה מאמין להם. נכון. אני בתחילת הדרך כשהוקמה ממשלה, והקווים הקואליציוניים היו של מה שהיה הוא שיהיה, והייתה התעקשות שזה היה הישג מבחינתם, גם של ימינה, גם של תקווה חדשה, וגם של אביגדור ליברמן, זה היה בהחלט הישג לבוא ולהגיד שכמה ממשלה ימנית בתוך מרכיבי שמאל, זה בהחלט משהו שלא היה קיים, אני לא חושב שהיה קיים בפוליטיקה הישראלית. אז מתי נפל לך סימון, ומה היה הרגע שהבנת ש... אני חושב... מדובר ב... איך נגיד, אני לא רוצה להתבטא בחריפות מדי, אבל שמדובר בחבורה של רמאים פוליטיים, בסדר? מתי הבנת? ההפנמה התחילה כבר לפני חודש, ואמרתי אז כבר ששעון החול של הממשלה הזאת מתקתק, והולך ועוזל. כי כבר ראינו שעם ההתנהלות של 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 משרד הביטחון, של שר הביטחון, שבעצם לא רק שמקפיא את ההתיישבות ביהודה ושומרון, אלא יש ירידה דרמטית בביטחון האישי של המתיישבים ביהודה ושומרון. וכן, אני מודה על חטא, נושא של אביתר תקוע בידיים שלו והוא לא עושה שוב, הוא לא מקדם אותו. והמדיניות שמוביל שר הביטחון, המדיניות האגרסיבית והדורסנית כלפי בנייה של יהודים ביהודה ושומרון, וסובלנות יתר עד כדי חיבוק של של הבנייה הבלתי חוקית של הפלסטינים, והקורלציה היא של מבנים של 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 עשרות אלפי מבנים של פלסטינים לעומת עשרות של בודדות של מבנים של יהודים, אבל הוא בשלו באכיפה דורסנית ואגרסיבית הורס ליהודים ומזמין את אבו מאזן אליו הביתה. בשלב הזה כשאנחנו מבינים שבעצם אנחנו הופכים להיות כלי של פוליטי בכל המערכה הזאת, אנחנו החלטנו ראשי הרשויות והחברים שלי רימו אתכם, אומרים תראה, הצעד הראשון שעשינו והלא פשוט זה שביטלנו פגישה עם שר הביטחון. לא, אבל אני אומר, אימו אתכם, עבדו, עזוב, זה לא רק גנץ, אתה לוקח את זה לגנץ כי נוח לך. לא, חכה, תן לי. מה עם שקד? שרון, תן לי. מה עם הגברת שקד? אני אגיד לא. אתה זוכר שסיפרת לי שהיא רשת הביטחון שלך? וצחקתי, אתה זוכר? שרון. אני רוצה רגע להזכיר לך, לא, אני... אני לא, אני מאוד מעריך. תן לי להגיד לך משהו. לא, תן לי, תקשיב שאני אומר. אני לא מסתיר את האחריות, לא מהשרים ומראש הממשלה וחברי הכנסת, הימניים בסיטואציה הזאת. והם היו צריכים, לעמוד וליצור מאזן אימה מול שר הביטחון שלא התנהג בצורה כזאת. ואני לא מסיר מהם את האחריות. אבל בסוף, כשאנחנו... גם גדעון? אני, גדעון, יש לי הבנה מוחלטת ביני ובין גדעון בנושא הזה, בנושא של ההקפאה ובנושא של זה. יש חילוקי דעות בינינו לגבי הדרך. מה יש ביניכם? גדעון סער מבין? גדעון עם האפס מנדטים מבין ללבך? מה, זה מה שהוא אמר לך מארגנטינה? תגיד, אתה מבין? תקשיב, או שאתה הולך חולים ואתה אומר לי חבורה שרימתה אותנו, אני רוצה לשמיע לך משהו, תשמיעו לו את שקד. יש לי ערבויות והבטחות, ואני גם בטוח שזה גם... ממי יש לך ערבויות והבטחות? אז לא, מה, זה כבר... אני מכיר את זה. זה לא חילות, אתה אומר עכשיו שיש לך רכילות. אני אומר את דברים. הילד שקלת... מי נתן לך ערבויות? יביא לציום מה שהממשלה אומרת את זה, הילד שקלת בקולה. אומר את זה גם גדעון סער בקולו. הילד שקד. אתה עוד מאמין לילד שקד למילה?
נו, באמת. שרון, בחיי, שרון. אבל אלחיאני, באמת, כאילו, אתה לא בן אדם כל כך תמים, אתה... שרון? כן? שמעתי, אני מכיר את זה, אני אמרתי את זה, והיית שקד אמרה בצורה ברורה שאם תהיה הקפאה, הממשלה הזאת תיפול. בצורה ברורה וחד משמעית וחד משמעית. למי אמרה את זה? היא אמרה את זה מעל דפי העיתון, והיא אמרה את זה בצורה, אומנם כלפי האמריקאים. איזה דפי עיתון? בערוץ 7 יש, והיא אמרה את זה כלפי האמריקאים, אבל זה לא משנה אם זה האמריקאים או הישראלים. הילד אמרה? הילד שלנו? הילד אמרה? מה אתה אומר? בערוץ 7? שרון. מעל דפי העיתון? סיכמנו שאנחנו מכבדים, במדיה האמריקאים. שרון, סיכמנו שאנחנו מכבדים אנשים. אני מכבד? יפה. מכבד? צריך לכבד את האנשים. אני מכבד את כולם, תדע לך, את כולם אני מכבד ברמה האישית. נכון, צריך לכבד אותם. מה שחשוב עכשיו, לא, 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 תן לי דקה. זה ארץ ישראל, מה שחשוב עכשיו, רגע, אבל אמרת דבר חשוב. תקשיב, אנחנו גם בתקופה של מבחן באהבת חינם לפי דעתי. אני לא אומר את זה סתם. דווקא בגלל שאנחנו... שנייה, דווקא בגלל שאנחנו מובלים גם לסיטואציות מאוד קיצוניות ו... והאדם עולה לראש, ואתה, אתה יודע, אתה הולך לישון עצבני, וקם, ואתה כועס, ואתה מרגיש נורמי. וצריך להיזהר בלשון שלנו, אנחנו צריכים להיזהר מאוד בלשון. כי אנחנו מכניסים לבלינקן איזה מחשבות שהמתנחלים הם אלה. לא, לא, עזוב, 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 עזוב. למה עזוב? אל תלך לקיצוניות ולמקומות הקיצוניים האלה, אנחנו אנשים עם שכל ישר. ששר בממשלת ישראל, שר לביטחון פנים, מכניס רעיון הזוי בפיו של בלינקן, שהמתנחלים הם אלה שהמסיתים, הם אלה האלימים והם האלימים. אבל זה הממשלה שלך, של גדעון סער, אתה תמכת בגדעון, אני לא רוצה עוד פעם להתחיל איתך עם זה. אני עדיין, אני חושב שגדעון, גדעון הוא איש ימין, הוא אוהב התיישבות, גדעון לא איש ימין, ולא אוהב התיישבות, ולא מנהיג, הוא אפס מנדטים. ולא סתם הוא אפס מנדטים. אני לא מסכים איתך. ועכשיו אני מבין שכל מה שאתה עושה עכשיו זה סיבוב פוליטיקים. אם היית הולך עד הסוף עם מה שאתה מאמין בו, היית עכשיו קורא לגדעון סער לפרק את הממשלה המזעזעת והרעה הזאת. לא עכשיו להגיד לי שהוא איש ימין. איש ימין לא יושב דקה בממשלה הזאת אחרי שהוא מבין שהתנועה האסלאמית מסובבת אותנו פה על האצבע, והפוקסים שלה יוצאים כבר עם רובים לרחובות הערים שלנו. בוא! כאן עובר הגבול, פה נשפך דם. זאת ממשלת... לא רוצה להגיד מה. עזוב. לא רוצה להגיד... אל תגיד לי עכשיו גדעון איש ימין. גדעון עם אפס מנדטים בסקרים, לא סתם. שעושים 600-700 טלפונים, בערך בן אדם אחד אומר גדעון סער, לא סתם. ואין לי שום דבר אישי עם גדעון סער, וגם שום דבר אישי עם הילד שקד, וגם לא עם בנט ולא כל הממשלה הזאת, ואני גם אומר לך שממשלת נתניהו טעתה, שלא עשתה סדר במערכת המשפט, ולא עשתה סדר ביישובים הערבים שקמו כל קיני הטרור האלה, ולא... אם אתה כבר מזכיר את ממשלת נתניהו... ונתנה לרייד, וכל השנים ועוד 20 שנה אחורה, ממשלות שנתנו לרייד סלח לעמוד על במה, ולהסית, והנגב והכל. אבל עכשיו לבוא ולהגיד לי גדעון סער איש ימין, זה עכשיו לא שווה את כל השיחה הזאת, כי גדעון סער צריך להפיל את הממשלה הרעה הזאת אתמול, אם יש לו טיפת כבוד פוליטי לאיש הזה. אני לא יודע אם זה יחזיר לו רבע מנדט, אין לי מושג. לפי דעתי לא. כל אלה כבר לא, אף אחד לא ייתן בהם עוד פעם אמון. זה שיהיה ברור, מבחינה פוליטית, לא סתם בנט וגנץ במגעים, וכמו שאמר ברדוגו אתמול, וגדעון סער שלך עם מי הוא אמר ברדוגו, תעזרו לי רגע, אני באמת אדם עולה לראש. כל אחד שמחפש איזה מישהו ללכת איתו, אתה מבין? לפיד ובנט וגנץ וסער. למה אתה כזה נשאר, שרון? למה אני נשאר? כי נשפך פה דם! ברור שנשפך פה דם, אל תשכח שנשפך פה דם גם בעבר. בחדרה נשפך דם! גם בעבר נשפך, ואני אסביר לך, בחדרה זה אותה משפחה שב-2017 שלך שלושה מרצחים. והרוצחים הם ערבים ישראלים, מאום אל פחם. נכון, באותה משפחה, אותה משפחה שלך שלושה מרצחים בהר הבית, והרגו שם גם כן, אם זיכרוני אינו מתני, אל תתפוס לי מילה, והרגו שם גם שני שוטרים. אז תגיד לי,
אז תגיד לי. ב-2017, בוא לא נשתמש בדם של נרצחים כדי להציג איזה תמונה. אז תגיד לי, אתה אל תטיף לי, אני לא משתמש בשום דם של נרצחים. לא, כמו שאתה מטיף לי, גם לי מותר להטיף לך, שרון. אני לא מטיף לך שום דבר. במסגרת העטפות הדדיות, זה בסדר גמור, זה לגיטימי. תשמע, אני אגיד לך את זה ככה, גדעון סער, אם הוא היה איש ימין באמת, הוא היה עכשיו הולך ועושה הרבה יותר ממה שהוא עושה כדי לתת ולטפטף למערכת המשפט במצב הנוכחי, קצת להסביר לאנשים שם שמקבלים החלטות ומשחררים פה מחבלים ואנשים עם נשקים ואנשים שיורים בסורוקה משחררים אותם הביתה, כן? עם כל החמלה. המרחם על אכזרים יתחזר לרחמנים. שר המשפטים, איש ימין. שבשנה 12 שנה בנימין נתניהו טיפח את אותה מערכת משפטית. הנה הגענו לנתניהו, תפסיקו כבר לבלבל את המוח עם נתניהו, אתם הממשלה עכשיו. למה לבלבל את השכל? למה לבלבל את השכל, שרון? זה לא נוח לך כשאנחנו מדברים על עובדות? זה קשה לך לקבל את זה, קשה לקבל לך שכל המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, זה לא כתוצאה מהשנה האחרונה, אלא 12 שנה של שלטון נתניהו, שבא ערער את המשילות שלנו בנגב, ערער חוסר משילות ביהודה ושומרון, הקפיא את הבנייה ביהודה ושומרון, קרא לשתי מדינות לשני עמים, הסכים להקים מדינה פלסטינית במתווה טראמפ, ואתה רואה רק את הממשלה הזאת. אני חושב שאתה חוטא לתפקיד שלך כשדרן וכאיש ימין. אתה צריך לבוא ולראות את הדברים נכוחה. מי שעשה את הנזק הכי גדול לימין, זה היה בנימין נתניהו. ואני מקווה מאוד שהוא ילך ונוכל להקים ממשלה ימנית על ימין, ימין אמיתי. סיימת? כן. עוד לא, אבל בסדר, תרגיש בנוח. אוקיי, תשמע, אני חייב להגיד לך משהו. חשבתי שכשעלית לשידור בהתחלה ואמרת, תשמע, טעינו עם ככה וטעינו עם ככה וצריך להחליף וכו' וכו', זה היה אמיתי, אבל שאתה הולך עכשיו לנתניהו, שכאן לאורך שנים חיזק את הביטחון, ועשה כאן הסכמי שלום אסטרטגיים בלי לתת מילימטר, ובסופו של דבר גם מבין את הטעויות בעבר עם כל העניין של ההתנתקות וכו', והבין שהבייס שלו זה בייס מאוד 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 אידיאולוגי, ואי אפשר ללכת ימינה ושמאלה, אז דווקא אנחנו כאנשים אגונים, ואני אמרתי לך את זה בשיחה הזאת, אומרים שכל מה שקשור במערכת המשפט, ממשלת נתניהו לא עשתה מספיק, ואם נתניהו יחזור, הוא יצטרך לעשות הרבה יותר. וכל מה שקשור לעניינים שקשורים במגזר הערבי, גם כן דיברנו על זה. אבל זה שאתה... אבל זה, רגע, אל תפריע לי, אל תפריע לי, כי אני לא הפרעתי לך ונתתי לך להגיד עליי דברים קשים כאן בשידור, ושתקתי, מיקרופון היה סגור. אבל זה שאתם, המפלט שלכם כל פעם, עלק אנשי הימין, לא אתה אישית, אני לא מדבר עליך, כל מיני אחרים, אתה יודע מה, אולי גם קצת אתה, לבוא כל פעם ולהגיד נתניהו, נתניהו, כי הרי האנשים האלה באו ואמרו שהם יותר טובים מנתניהו, והם יכולים לשנות, והמציאות שנחשפת מול עינינו בשנה האחרונה, בגלל שנתתם את המפתחות לרם, ועל זה דיבר סמוטריץ', ואת פנקס הצ'קים הלאומי הפקדתם בכפר קסם, באיזה מגירה, כי אתם מאמינים לחבורה הזאת, כן? אז אל תטיף לי מוסר, ואל תדבר איתי על זה, של למנף אירוע והכל, ואני כבר לא מסתכל על השעון ולא כלום. אני רוצה להגיד לך משהו. זה הדבר הכי נורא שאתם עושים, שאתם הולכים לנתניהו. כי מה שנתניהו עשה כאן מבחינה מדינית, מבחינה ביטחונית, מבחינה כלכלית, עוד 200 שנה אולי תתחילו להבין. ואני אומר לך את זה כאחד שמכיר היטב את כל התחומים ומכיר מספרים ומכיר נתונים. מי שמנהל היום את המדינה אלה גמדים פוליטיים ליד נתניהו. עכשיו, זה לא מתוך הערצת נתניהו. זה לא קשור לנתניהו. אתם טועים. תומכי נתניהו, נתניהו משרת אותם ולא להפך. אבל אתה רואה את ההבדל בהסתכלות הריאליסטית על המציאות. ונכון שנתניהו לא היה מושלם. אבל מה שהיום קורה, והעובדה שאתם נותנים את הכוח, ואתם עדיין באים לספר כל מיני סיפורים על זה שעכשיו נתניהו מה נתניהו, איזה טיעונים אלה? במקום שתגיד לגדעון סער, ממשלה שנתמכת בידי התנועה האסלאמית, שאחראית וקשורה למה שקורה היום ברחובות, למרות הגינויים בעברית, לא יכולה להמשיך לכהן, שמקפיאה בנייה, שלא נותנת מספיק גיבוי ללוחמים שלה, שיש לה שר לביטחון פנים שחי באיזה ללה-לנד, האיש מנותק לחלוטין, לא שולט בעצמו, מדבר שטויות על גבי שטויות,
ובמקביל עושים איזה ועידה בנגב, פסגת שרי החוץ, איזה פסגה היסטורית. גוזרים את הקופונים על נתניהו שעשה את הסכמי אברהם, ומצטלמים לי עם שרי החוץ, ומביאים את בלינקן כדי להגיד לו, נו נו נו, תקשיב לנו. חבורה של פוחזים וחבורה של ליצנים פוליטיים. הממשלה הזאת צריכה ללכת הביתה, והגזרה הזאת אני מתפלא שכבר תיגמר. ואל תלכו כל פעם לנתניהו, כי זה הדבר הכי אלוף שאתם יכולים לעשות. הבטחתם שינוי, איפה השינוי שלכם, אדון אלחיאני? טוב, שרון, אני מציע לחזור לכנסת, כנראה יפה. עכשיו אני אדבר לעצם העניין. אנחנו ראשי הרשויות קיבלנו החלטה, והתחלנו את הקמפיין אתמול. ועזוב עכשיו ממשלת נתניהו, לא ממשלת נתניהו. מי שפוגע בהתיישבות, וזו המחויבות שלי ושל ראשי הרשויות, מי שפוגע בהתיישבות, שמקפיא, מי שלא מספק ביטחון, טוב. אחרי 15 שנה, פעם ראשונה, אחרי 15 שנה, מועצת יש"ע קוראת להפיל את הממשלה הזאת. טוב, מועצת יש"ע קוראת להפיל את הממשלה. אנחנו נמשיך לעקוב. תודה רבה, דוד אלחיאני, יום טוב, תמיד מרתק איתך. פרסומות.